הטיל הכי חכם של חיזבאללה הוא בכלל פיתוח ישראלי. איך הגיע לידי האויב, מה ביכולתו לעשות ואיך נתמודד עם האיום? שלום, כאן הקברניט. לאחרונה חשף חיזבאללה יכולת חדשה ומטרידה, טילי נונטט עם ביות אופטי, מה שנקרא מונחה טלוויזיה. האויב יכול לראות ולפגוע איתם בדייקנות מאוד מרשימה, גם בלי קו ראייה בין המחבל והמטרה, ולאיים על בסיסים מוגנים, טנקים ומערכות גילוי בטווח של 8 קילומטר ויותר. בואו נראה איך עובד הנשק הזה ומה אפשר לעשות נגדו. נתחיל בקצת הגדרות. נשק מונחה אופטית הוא טיל או פצצה עם מצלמה שרואה את סביבת היעד או את המטרה עצמה ומשאירה את החימוש בנתיב עד לפגיעה, או מאפשרת למפעיל לנהג את החימוש מרחוק כמו טיסן. כמו הרבה חידושי תעופה, גם ההנחיה האופטית נולדה בגרמניה הנאצית. חברת הנשל פיתחה פצצת גלישה על שלט, שאפשרה למפציצים לפגוע בספינות בלי להיכנס לטווח תותחי הנ"מ שלהם. הדיוק היה מוגבל, אז הוחלט לשים באף מצלמה שתשדר למפעיל במטוס את מה שרואה הפצצה. הנאצים הובסו לפני שהפיתוח נכנס לשירות, אבל בעלות הברית אימצו את הטכנולוגיה, שיפרו אותה לאורך השנים, וכיום אפשר למצוא נשק מונחה אופטית בכל צבא מודרני. יש כמה סוגי ביות אופטי. הראשון הוא הנשלט, הפעלה אנושית מלאה. יריתי ועכשיו אני מנווט. השני הוא בקרה חלקית. יריתי והטיל טס למטרה, לפעמים גם עשרות קילומטרים, וכשיתקרב ידליק מצלמה ויפעיל משדר, ואז אוכל לנעול על המטרה והחימוש ימשיך אליה לבד. והשלישי, נשק אוטונומי, כזה שבוחרים לו מטרה, המצלמה תבדיל בינה ובין הסביבה והטיל יטוס לשם. כזה הוא הטיל המסוכן של חיזבאללה, קוראים לו אלמאס והוא חכם מאוד. באפו יש מצלמה שרואה גם בלילה ומחוברת להגעים. אחרי הנעילה והירי היא תזיז סנפירים כך שהמטרה תישאר לה באמצע הפריים. ויש עוד דבר אחד שאלמאס יודע לעשות. אפשר לשגר גם בלי לראות את המטרה ולהשתמש במצלמה כדי למצוא אותה בדרך, כלומר לראות לכיוון הכללי של היעד ולתקן מסלול באוויר. למה זה טוב? מחבל יכול לראות ממסתור שלמטרה אין שום סיכוי לראות אותו ועדיין לפגוע בול. זה משהו שאף טיל נונטט בלבנון לא מאפשר. חיזבאללה קיבל את הטיל הזה מאיראן, שהשיקה אותו ב-2021, אחרי שהשיגה מישראל. מה פתאום? כן, זו גרסה של טיל הנונטט ספייק, נשק כל כך מדויק שכדי להחטיא איתו צריך לנסות בכוונה. והיא הועתקה, שוכפלה ואף שמרה על חלק מהיכולות. זה לא מפתיע, כן? איראן היא אלופת שביל החלב בהינדוס לאחור של טכנולוגיות עילית זרות. היא פיתחה מלטים חמקנים אחרי שתפסה אחד אמריקאי. איך האיראנים השיגו את הטיל שלנו? כנראה שמשגר עם טיל שלם נתפס כשלל ב-2006 במלחמת לבנון השנייה, וחיזבאללה מסר אותו לידי אדונו הפרסי. וכך פותחו גרסאות אלמאס גם לכתבאמים, למסוקים ועם טווח של 10 קילומטר ויותר. עד כה הופעלו אלמאסים נגד בסיסי מודיעין וכוחות שריון, וייתכן שזו רק ההתחלה. אז הבנו מה יש לאויב ומה מסוכן בו. מה עושים? ככה. יש כל מיני דרכים להתמודד עם חימוש מונחה אופטית. מיסוך השן, אמצעי סינבור, הסוואה ודברים אחרים שמפריעים למצלמה לראות. ולמערכות כמו מיל רוח לא אכפת אם הטיל שמגיע מונחה בטלוויזיה, בלייזר או ברוח הקודש. צהל מודע לאיום הזה ובשטח נפרסו כלים ושיטות נגדו. למשל, צוות טנק מרכבה שנפגע ישירות מטיל אלמאס יצא בריא ושלם. שימרו על עצמכם, היו ערניים וננצח.